תודה רבה על השאלה. תראה, שאלה כזאת שגם נוגעת בשנים ארוכות של התמודדות בתחום הזוגי, לא תענה בפתיחה אחת. יחד עם זאת, יש כאן תשובות, בהחלט. אנחנו רואים שבעצם חסרה לך אמונה, אמונה בגבריות שלך, אמונה ביכולת שלך להוביל, אמונה בסקס אפיל שלך. ביכולת שלך בעצם להתחבר. כל מה שקשור לפן הזוגי יוצר אצלך עומס. אתה נלחץ, מחשבות חוזרות. בעצם האנרגיה הזאת, גם אם אתה לא מדבר אותה, הבת זוג שאתה מכוון אליה, או כשאתה חושב על הנושא ורוצה ליצור קשר עם מישהי באפליקציות, או אפילו פרונטלית, מאוד מלחיץ אותך. זה יוצא החוצה. מה שהקלפים מזמנים הוא שבירת מבנה. יש פה התנהלות שלך שצריכה להשתנות. אני מאמינה שקלף עומס גם אומר שאתה עובד מאוד קשה וכמעט לא פנוי. גם זה צריך להשתנות ולהוביל את עצמך למקום חדש. קלף היעדר אגו מדבר בעצם על להוריד מתחים, לאפס את ההתנגדות שיש לך, את המתח שיש לך בנושא הזה. אז אם אני רוצה לסכם את זה במילה אחת, יש פה עניין של מיניות וגבריות, שדורש ממך גם קצת אימון ואמונה, ואולי גם קצת הדרכה. אז כמו שאמרתי, פתיחה אחת לא פותרים בה את הכל, אבל זה המיקוד. תודה ובהצלחה.